נשים. אי אפשר איתן, אבל משכב זכר אסור על פי ויקרא י"ח כ"ב. אז בואו ניתן להם יום בינלאומי, שירגישו טוב עם עצמם. תודה רבה. נתנו יום בינלאומי לפיצה, יום העלאת המודעות לצבים, יום המלאריה, יום המודעות לצליאק, יום היוגה, יום על לנסוע בתחתונים ברכבת התחתית. יאללה, יאללה, שיהיה גם יום האישה. 51% מאוכלוסיית העולם הם נשים, וזה עוד לפני הקורונה, שתוקפת בעיקר אנשים שלא שוטפים ידיים, וגברים, בואו. כמה זה עצוב. שבשנת 2020 עדיין צריך יום מיוחד שיעלה את המודעות למצבם של נשים. נשים עדיין מרוויחות 32% פחות מגברים. יש בארץ 257 ראשי רשויות, רק 14 מהם הם נשים. וזה מטופש לא לבחור בנשים, כי הרבה יותר זול לשחד אותן. רק 12% מהמנכ"לים במשק הם נשים, רק רבע מחברי הכנסת הם נשים. וזה מטופש, כי הרבה יותר זול לשחד אותן. בשנה האחרונה זה בכלל מטופש. חברת כנסת, זה המקצוע היחיד שאישה יכולה לפתח בו קריירה ולהישאר בבית עם הילדים בו זמני. בשנה האחרונה, 13 נשים ישראליות נרצחו על ידי גבר קרוב משפחה. כל אישה שלישית היא נפגעת עבירות מין. אז מזל שיש את יום האישה כדי שהגברים יהיו מודעים ויבינו את המצוקות של הנשים ויעזרו למצוא פתרונות. נכון, חבר הכנסת יואל רזבוזוב? שלום לכל הנשים במדינת ישראל. ברצוני לאחל לכן יום האישה הבינלאומי שמח. ואני רוצה לוודא שכולכן קיבלתן פרחים מהבני הזוג שלכן או מהמשפחה. זר גדול גדול. ומי שהיא לא קיבלה, אז תשלחו לי את השמות של הבעלים ואני אטפל בהם. יום האישה שמח. כן. וזה מכחול לבן, מפלגה שיש לה רק שתי נשים בעשייה הראשונה, אבל הם כן מזדהים עם נשים, בבחירות הבאות גם הם יקבלו 32% פחות. חוץ מזה, זה טוב שלנשים יהיו פרחים. ככה כשהן יוצאות לרחוב, הן יוכלו לשחק, יטרידו אותי, לא יטרידו אותי. היי, אם לא רצית שיטרידו אותך, לא היית צריכה להסתובב עם הפרח הפתייני הזה. יכול להיות. יום האישה נועד להעלות את המודעות לאפליה שעדיין קיימת נגד נשים, יואל רזבוזוב. הוא לא אמור להיות יום של זרי פרחים, או 30% הנחה על פסמים במבצע מיוחד ליום האישה, או הנחה על תכשיטים, או הסרת שיער מבתי שכי ומפסעות, או תיאור בעופרת לניקוי אנרגיות שליליות. למרות שבואו, אם זה מה שנשים מקבלות ביום האישה, זה בהחלט מסביר את האנרגיות השליליות. שלא לדבר על לשכת עורכי הדין, שלרגל יום האישה הזמינה את עורכות הדין. תקראו, ליום שכולו חוויה, עם הרצאה מקצועית של סטייליסטית תחת הכותרת מתלבשות קריירה. והרצאה קצת פחות מקצועית של אפי נווה, מתפשטות קריירה. הכל אמיתי. אחרי ההרצאה הייתה גם מכירת תכשיטים, כי בכל זאת, לא מעט הגילים הלכו לאיבוד בין הקריות בשפה של אפי נווה. מה זה הקשקוש הזה? נשים צריכות שוויון, ייצוג שווה בממשלה, בכנסת, בשלטון המקומי, במקומות של הכוח, של הכסף. נשים צריכות שוויון הזדמנויות מגיל אפס. נשים צריכות ביטחון מפני אנסים, מפני מטרידנים, ומה הן מקבלות? פרחים ובושם וקרמים. זה לא מה שיפתור את הבעיות, אבל מי כאן כדי לעזור לנשים, אורנה? לי גרינר ונעמה קסרי? לא הפעם. הפעם הנשים תלויות בנו. בואו אנחנו נעזור לנשים להשיג את מה שהן צריכות בעזרת מה שהן מקבלות ביום האישה. נצלי את ערכת הפינוק מיללין בריח וניל. וניל, אולי יכניסו אותך לישיבת הדירקטוריון בתור גבינית. זה השליח של הפרחים יוציא את הילדים. שאת אלרגית מהם, ההתעדשות יכולה מאוד לעזור לך להתחמק מהסתירה. תתן לי סתירה רגע. אצ'י! כן, עוד אחת הצד הזה. אצ'י! אם את זורקת לפח את כל השוקולדים שקיבלת ליום האישה, את אולי לא תרוויחי 30% יותר, אבל את תהיי 30% פחות. מתמטית זה אומר שעכשיו את מרוויחה יותר. וואו, צריך פה 5 יחידות. אני לא רוצה להנציח את הסטיגמה, אבל 30% מלמעלה זה לא כמו 30% מלמטה. אני לא בטוחה שהבנתי אפילו מה אמרת. אני אשר...
אני מדבר על 60, 90, 60. כן, הבנתי, אוקיי. 60, 60. לא, אני מדבר על החישוב. על התנוחה? לא חשוב, כן. לא, לא, לא. לא. עקפים. אתה מוריד מ-130 אחוז, הגעת ל-70. אבל אתה מעלה מ-70-30 אחוז, לא הגעת ל-100, הגעת ל-91. אני חשבתי אתה מדבר על ציצי ותחת. זה מה שאני עשיתי בשיעורי מתמטיקה. הייתי בחיל עצמך מספיק קרם גוף, אולי תצליחי להחליק למקום ריאלי בכחול לבן? אני כתבתי, אחרי מסע שמנים, אל תתקלחי, תשאירי את השמן, מישהו יבוא לאנוס אותך, תתחלקי על זה. איפה היא? הרגע הייתה לי בידיים. אישה, לכי למסאז' הזה שנותנים לך, אולי יישאר לך קצת שמן על הגב, וככה הסכין שלו יחליק שהוא ינסה לדקור אותך. אוי, יש לי קרדות. עם חמת שיעה רק. מה שאתה גדלת? זה הרבה יותר טוב, תדעי לך. אולי נראה לך לא שימושי, אבל אם תקבלי מספיק נרות, לא יהיה לך צורך בפנס שיש לך בעין. אם מדליקים מספיק נרות פצ'ולי, אפשר לעשות אותות אשן בזמן שאת מרגישה מצוקה. גם ריח באמת נעים, וגם אם אני צריכה להמר מי יגיע ראשון לעזור לאישה שחובה מצוקה, המשטרה או אינדיאני מהמאה ה-19, אני חובה אותו אינדיאני. הבונבוניירה שקיבלת יכולה להציל חיים, כי אם תפזרי שביל של שוקולדות מתחנת המשטרה עד אליכם הביתה, אולי השוטרים כן יבואו. אישה, את יכולה למרוח את הקרם אנטי-אייג'ינג על הקריירה שלך, ואז יצא שקיבלת קידום אחרי 5 שנים, ולא אחרי 20 שנה. קיבלת טבעת עם הגיל יהלום, תבלי את היהלום, זה יחתוך לך את המיתרים בגרון. נהיה לך את הקול הזה. הלו, זומרי מהכספים. אתה נשמע, אתה מפודר. זה תמיד אנשים שמגיעות הכי רחוק. יום ספא מתנה לנשות החברה, זה נשמע כמו סתם פינוק, אבל למעשה זאת מתנה נגד הטרדות מיניות. כי אומנם תקבלי הפלקות בחמם, אבל הפעם לא את הזמנת את זה. יש לי עוד רעיון, שכיצד אפשר להשתמש בדברים שקיבלת? קחי, תמיד מקבלים אמבט כזה, קצף לאמבט, קצף ריחני לאמבט, אז קחי את זה איתך, שצא דרוב, תטיזי את זה על ההוא ששורק לך ברחוב, כי הוא הרבה פחות מהיום כשהוא שורק יוצאות לו בועות. את רק חושבת שאין לך מה לעשות עם הכוס, האימא הכי טובה בעולם. אבל אם תזרקי אותה בחוזקה למעלה, יכול להיות שתשברי את תקרת הזכוכית. ואם לא, לפחות נפטרת מהכוס הכיעורה הזאת. נשים שמתראיינות לתפקידים בכירים, הן יכולות להשתמש בעיסוי שהן קיבלו, כך שבזמן שהן יושבות לראיון, המעשה יהיה מאחוריהן, והמראיין, הוא יראה ראש של גבר, והוא יוכל לתת להן את התפקיד. להשתמש בכל הנרות הריחניים שקיבלת ביום האישה כדי להרים במשרד מופע צלליות ולהזהיר את העובדת החדשה ממשאבי אנוש שכדאי לעוף מפה מהר כי צבי מכספים הוא חרמן כמו שפן. קיבלת סלסלת פירות? סלסלת? איך אומרים? סלסילת. מה? סלסילת? סלסלת. סלסלת, זה סלסלה עם סלט בפנים. סלסלת, נכון. סלסלת, סלסילת, סלסילת. סלסילת, סלסילת. לך על סלסלת לדעתי. קיבלת פירות. וזה משהו שתוחם אותם. שגורם להם לא ליפול לצדדים. משהו כעור שגורם להם לא ליפול לצדדים. ארגז, ארגז. תאכלי אותם, תאכלי את הפירות, זה טוב, זה עושה גזים. מישהו בא לצבוט לך בתחת, תחמיצי לו על היד. תגידי, כמה מטומטמת בדיחה יכולה להיות? לעשות פלוץ על הפירות? זה מצחיק. לא, על הצובט. על הצובט? אני מרגיש שהעונה הזאת נגמרת בזמן. אני חושבת ש... אולי טיפה אחרי הזמן. אוקיי, זה מספיק, הנקודה ברורה. אני מקווה שבקרוב לא נצטרך יותר את יום האישה, ועד אז אנחנו כאן בתוכנית נמשיך להוות דוגמה עם ייצוג של לפחות 50% לנשים, אורנה, עינב, גלית. זה מאוד חשוב לנו שאתם כאן, כי אנחנו פמיניסטים. וכי מאז שאנחנו משודרים בשעה מאוחרת, אנחנו צריכים לקצץ עלויות. מה?